כמה שיותר לעזור לאנשים יותר טוב. אני מעריכה את כל מי שמתנדב. באמת, אין לי מילים. עושים את זה באהבה. סיפוק כל יום מחדש. לראות אנשים מחייכים, יש להם מה לאכול. אתם חושבים עליהם גם בתקופה הזאת. כשעושה את זה למעל מישהו, אז אתה אומר, כשאתה אוכל, אתה יודע שהוא אוכל. זה עושה לך טוב על הנשמה, קודם. רק זה, עם המנות החמות, היום אנחנו נתחיל לשנע, נריץ את זה. נקווה לזמנים טובים יותר. אנחנו מסייעים גם למבוגרים בקניית תרופות. עשינו שיתוף פעולה מלא עם העירייה, עשינו חלוקות של אוכל, קניית תרופות ואוכל לאנשים בבידוד. כיף בנשמה, באמת, מכל הלב, לאנשים שזקוקים לזה, אנשים שצריכים את האוכל המושל הזה. בנינו מוקד משותף עם העירייה, עם מוקד 106 של העירייה. כל קשיש וכל חולה יכול להתקשר 106 ולבקש את התרופות שהגיעו עד אליו הביתה. כל דבר בעצם שבן אדם נתקע ואין לו את המענה, אנחנו פה בשבילם. אתה נוסע עכשיו לשושנה, שושנה אישה מקסימה, שושה מדהימה, הדרך מצד ימין. שושנה! שלום נאור, תודה שבאת! מה שלומת? ההתנדבות זה דבר הכי קדוש שיש. אני מעריכה את ראש העיר. באמת, כל הכבוד, לא? אני ראש ממשלה, אני הראשונה. אין לי מילים, באמת. כל המתנדבים אני מאחלת להם. באמת הרבה בריאות שימשיכו להיות כאלה נחמדים וטובים.